איך חיכיתי לרגע הזה? לפיף מכינוע, יש לו טעם חזק של הכינוע. לא, מי שלא אוהב כינוע זה לא מאוד טעים. גם למי שאוהב כינוע זה לא כזה, אז אני שמה עגבניות. אפשר לשים גם תבלינים. עדיין גם אם העגבניות מרגישים קצת טעם חזק של כינוע, אז כדאי לשים. אני שמתי פה גבינה צהובה, אפשר לשים ממרחים אחרים, מה ששמתי פה. על הפיף מהדשים, אפשר לאכול אותו ככה, הוא כל כך טעים. לא צריך למרוח אותו, לא צריך למרוח אותו בכלום. גם על הפיף של הקוסמת, אין לו טעם של קוסמת, הוא כל כך טעים ומאוד מאוד, מאוד עדין. אז ככה הם, ועכשיו ניתם את היצירה הטעימה הזאת. טעים. וואו. אתם חייבים להכין את זה. כל כך טעים, כל כך פשוט. ובריא. עשיתי אותו קצת גדול מדי. היה אפשר לחתוך לחצי ולמרוח, לעשות שני חצאים. עכשיו, אחרון חביב, כמו מלאה. לפיף קוסמת עם ממרח הצילים. זוכרים שעשינו את הממרח הצילים בסרטון של ארבעה ממרחים? אז זה מה ששמתי בקוסמת. שימו לב כמה זה רך. תכינו בבית.